האדם כאשר השכל והרגש שלו לא מסכימים, ונסביר. מי שיתבונן יראה שהאדם בעצם מקבל את ההחלטות שלו לפי שני כוחות. בכל אדם ואדם יש שני כוחות, יש את הכוח של השכל ויש את הכוח של הרגש. והאדם בחיים שלו מקבל החלטות לפי שילוב של השכל ושל הרגש. השכל זה מה שאדם חושב שהוא צריך לעשות, והרגש זה מה שאדם מרגיש שהוא צריך לעשות. וכל אדם בחיים שלו מקבל החלטות שקולות, או שקולות יותר או שקולות פחות, לפי שילוב בעצם של השכל ושל הרגש. ואדם, כשהוא מקבל החלטה, אם השכל שלו והרגש שלו מסכימים על ההחלטה, אז אדם חווה סוג של שלמות מההחלטה. אדם שלם ממה שהוא עשה. כשבן אדם אומר, אני שלם ממה שעשיתי, הכוונה של אדם בעצם אומר, אני גם חושב שמה שעשיתי זה טוב, אני גם מרגיש שמה שעשיתי זה טוב. יחד עם זאת, יש הרבה מצבים בחיים שבהם האדם חווה סוג של קונפליקט בין הרגש לבין השכל, שהשכל של האדם מבין שצריך לעשות דבר מסוים, אבל הרגש של האדם אומר לו שהוא צריך לעשות דבר אחר. ואז האדם נכנס לאיזה בעיה רצינית, בעיה מצפונית. האדם אומר, מה אני צריך לעשות? אחרי מה ללכת? אחרי השכל שלי שאומר לי לעשות דבר מסוים, או אחרי הרגש שאומר לי לעשות דבר אחר. ואחד הדברים של הסבל הכי גדול בעולם זה הקטע של הקונפליקטים הפנימיים. ברגע שיש לאדם קונפליקטים פנימיים בתוכו, מה לעשות, אם לעשות כך או אחרת, זה הדבר הכי קשה לאדם. כי הספקות וחוסר הוודאות שיש לאדם בחיים, זה הדבר הכי קשה. ומי שיסתכל אפילו ברמה הכללית, כל רע שיש בעולם, אפילו בן אדם חולה שהוא מרגיש רע, תמיד מעורב בזה סוג של ספק. כשאדם ספק מה יקרה לי, אולי אני אהיה חולה יותר גרוע, אולי אני אמות, אולי המחלה תימשך, וכו' וכו'. זאת אומרת, תמיד איכשהו ברע מעורב סוג של ספק. וכשיש לאדם ספק סוג של קונפליקט בין השכל לבין הרגש, אז האדם חווה צרה מאוד גדולה. והשאלה היא זה בעצם מה לעשות כאשר השכל אומר דבר אחד והרגש אומר דבר אחר. והתשובה היא מאוד פשוטה. התשובה היא שברגע שיש לאדם, אולי יהיה קשה ליישם אותה, אבל הקו הכללי של הפתרון יותר פשוט מה שנדמה. המילת המפתח לצאת מספקות שיש בין השכל לבין הרגש היא המילה אמת. ברגע שיש לבן אדם ספק מה לעשות, האדם צריך לחפש את האמת. מה זאת אומרת לחפש את האמת? האדם צריך לשאול את עצמו, מה האמת? עכשיו, זה נכון שאדם אומר, אבל אני לא יודע מה האמת. אני לא יודע האם האמת זה לפי מה שהשכל אומר, או האמת זה לפי מה שהרגש אומר. אבל אף על פי כן, כל אחד ואחד בתוכו יודע להרגיש ויודע להבין מהי האמת. ואני רוצה לחדד את העניין עוד יותר. כל זמן שהאדם לא מגיע לנקודה אמיתית של אמת, תמיד יהיו לו ספקות בין הרגש לבין השכל. ואני אסביר את זה. יש נקודה של אמת. מה זאת אומרת נקודה של אמת? יש תפיסת מציאות כלשהי שהיא תפיסת מציאות אמיתית. זאת אומרת, יש, לדוגמה, כשבן אדם אומר זה טוב וזה רע, יכול להיות שבאמת הדבר הזה טוב והדבר הזה רע, ויכול להיות שאולי הדבר הזה טוב וגם הדבר הזה טוב, ואולי גם הדבר הזה רע וגם הדבר הזה רע, ואולי בכלל הפוך, אולי הדבר מה שנקרא אצל האדם טוב זה בכלל רע, ומה שנקרא אצל האדם רע זה בכלל טוב, הכל יכול להיות. ויש, ואולי בכלל אין הבדל בין טוב לרע, יכול להיות הרבה אפשרויות. ויש תפיסת מציאות אמיתית. מה זאת אומרת תפיסת מציאות אמיתית? כשבן אדם באמת מבין את המציאות, וכשהוא אומר על משהו שזה טוב זה באמת טוב, וכשהוא אומר על משהו שזה רע זה באמת רע. או נגיד ניקח לדוגמה, נגיד את העניין של הרצון. לכל בן אדם בחיים יש דברים שהוא רוצה ויש דברים שהוא לא רוצה. עכשיו, ולא תמיד זה לפי האמת, כי לפעמים בן אדם רוצה דברים שהוא לא צריך לרצות אותם, או דברים שלא טובים לו, ולפעמים האדם לא רוצה דברים שהוא כן צריך לרצות אותם, או לפעמים האדם רוצה, לדוגמה, רצונות מיותרים, שבכלל אתה לא בכלל צריך לרצות את הרצון הזה. והרעיון הוא שיש תפיסת מציאות שבה האדם מבין את האמת על המציאות, שהוא באמת מבין מה האמת, האם זה באמת כך או זה באמת אחרת, האם זה באמת טוב או האם זה באמת רע, או אולי בכלל שניהם טובים, אולי שניהם רעים, או אולי בכלל אין הבדל ביניהם. הרעיון הוא שיש תפיסת מציאות אמיתית. עכשיו, ברגע שבן אדם מגיע לתפיסת המציאות האמיתית, באותו רגע ממש, גם השכל שלו וגם הרגש שלו נרגעים. גם השכל וגם הרגש מתאחדים לכוח אחד. העניין הוא שהשכל הוא כאילו החלק הרציונלי, לפחות מה שמקובל לחשוב, שהשכל הוא הרציונלי והרגש הוא החלק הלא רציונלי. עכשיו, במציאות שלנו יש חלקים רציונליים ויש חלקים לא רציונליים. מצד האמת הכל רציונלי. השאלה היא, ברגע שאדם לא תופס איזה דבר, אז אנחנו קוראים לזה לא רציונלי, אבל מצד האמת הכל רציונלי. אין במציאות שלנו שום דבר לא רציונלי. כל הדברים בעולם הם רציונליים.
עכשיו, הם רציונליים, השאלה האם הרציונל של האדם מסוגל לתפוס אותם או לא, אבל הכל רציונלי. והרעיון הוא שיש באדם את שני הכוחות, יש לדוגמה את השכל ואת הרגש, ואפשר להגיד שגם יש את השכל ואת הדמיון, והכוחות האלה מאזנים אחד את השני. האדם בעצם צריך למצוא איזון בין הדמיון של, בין השכל שלו לבין הדמיון שלו. כי לדוגמה, כי בשכל האדם מסוגל להסביר שהוא צריך לעשות איזה דבר, אבל ברגש הוא אומר, אבל אני מרגיש שאני לא צריך לעשות את הדבר הזה, אני מרגיש שהדבר הזה לא נכון עבורי. ובעצם הוא לא מסוגל להסביר למה הוא מרגיש את הדבר הזה. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם האדם היה מסוגל להסביר למה הוא מרגיש איזה משהו, אז ממילא זה כבר שכל. כשבן אדם אומר, השכל שלי אומר לי ככה והרגש שלי אומר לי אחרת, הוא בעצם בא להגיד, יש לי שכל אחד שאני מבין אותו שאני צריך לעשות ככה, ויש לי בתוכי איזה משהו, סוג של שכל מסוים, סוג של איזה תובנה שלא מסוגל להגדיר אותה ולהסביר אותה, שאומר לי לעשות אחרת. דהיינו, יש בעצם סוג של דמיון, כי הרגש הוא סוג של דמיון, כי אדם לא מסוגל להסביר אותו, ועוד פעם, זה לא דמיון רע או דמיון טוב, אבל זה סוג של דמיון. למה דמיון? כי אדם מצליח איכשהו לקלוט, לחוש בתחושת בטן, באיזה אינטואיציה, הוא חש, הדבר הזה נכון, הדבר הזה לא נכון. ואף על פי כן, השכל לא קולט את הדבר הזה, ולכן אדם אומר, אני רק מרגיש את הדבר הזה. דברנו שבאדם יש גם כוח של שכל וגם כוח של דמיון. עכשיו, האדם בדמיון שלו יכול לדמיין דברים לא נכונים, יכול לדמיין בעיות שלא קיימות, ומצד שני הוא גם יכול להתחבר במצוות הדמיון לדברים נכונים. לדוגמה, הדבר הכי בסיסי שבשבילו צריך דמיון, או שבהתחלה צריך בשבילו דמיון, זה להביא לדוגמה שהכל אחד. נגיד שבן אדם אומר, זה טוב וזה רע. אוקיי, אז בשכל, זה טוב וזה רע. אבל אם בן אדם טיפה יפעיל את הדמיון שלו, יצליח להגיד רגע אחד, אולי באמת שניהם אותו דבר, אולי באמת אין הבדל בין הדברים האלה, למרות שנדמה לי שזה טוב וזה רע, אולי שניהם אותו דבר, אולי זה לא כל כך קריטי מה שנדמה לי, אולי זה בכלל אחד. והרעיון הוא שבשביל זה כביכול צריך דמיון. למה בשביל זה צריך דמיון? כי השכל של האדם חלש, אז הוא לא מצליח להכיל את ההבנה שהכל אחד. ולכן בשביל זה צריך דיון, בשביל זה צריך את הרגש. אבל הרעיון הוא שיש תפיסת מציאות שבה הכל מתאחד אצל האדם. ברגע שהאדם מבין את המציאות כפי מה שהיא, מה זאת אומרת מבין את המציאות כפי מה שהיא? מבין מה האמת? האם באמת אני צריך לעשות את הדבר הזה או לא צריך לעשות את הדבר הזה? האם באמת אני רוצה את זה או לא רוצה את זה? כי גם לגבי הרצונות, אף אחד לא באמת יודע מה הוא רוצה. כולם חיים שלמים, ולאף אחד אין מושג מה הוא רוצה. למה, מה זאת אומרת, אין לי מושג מה אני רוצה? אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה ככה, אני רוצה ככה. אוקיי, בן אדם שיעצור אחד לשאול את עצמו, למה אני בכלל רוצה את הרצונות האלה? מה הסיבה? מה אני באמת רוצה? אז בן אדם אגיד, כן, מה אני באמת רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. אוקיי, אבל למה בכלל לרצות להרגיש טוב? מי שרוצה להיות מאושר, אני אומר, אמרתי את זה פעם, אני אגיד את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. מי שרוצה להיות מאושר, הדרך הפשוטה ביותר להיות מאושר זה פשוט להפסיק לרצות להרגיש טוב. ברגע שבן אדם יפסיק לרצות להרגיש טוב, ואותו גם ירגיש טוב. כל הרע נובע מכך שאדם רוצה להרגיש טוב. ברגע שאדם מפסיק לרצות להרגיש טוב, במילה הוא לא יכול להרגיש רע. ולכאורה, אם בן אדם כל כך בטוח שהוא מבין את מה שהוא רוצה, אז אוקיי, אז אתה רוצה באמת להרגיש טוב? אוקיי, מי, עכשיו תפסיק לרצות להרגיש טוב, וסגרנו את הסיפור. למה בכלל אתה רוצה להרגיש טוב? מה גורם לך בכלל לרצות להרגיש טוב? עכשיו, יש פה איזה עניין של התבוננות שבן אדם צריך לשאול את עצמו, לחפש את האמת ולהתבונן פנימה ולשאול את עצמו, מה האמת? למה באמת אני רוצה להרגיש טוב? מה הסיבה? למה אני לא מצליח לקבל את המציאות איכשהי? למה כל הזמן אני מרגיש תחושה של חסר? כי במציאות הזאת, מה שקורה זה שלא משנה מה שיש לבן אדם, האדם תמיד מרגיש תחושה של חסר. והרעיון הוא שאדם צריך להתבונן ולשאול את עצמו, למה באמת אני מרגיש תמיד תחושה של חסר? למה אני לא מסוגל להיות מרוצה בדברים כפי מה שהם? ומי שיתבונן בדבר הזה, אז הוא באמת יבין את עצמו, כי האדם יכול להיות בטוח עד מחר שהוא מבין את עצמו. כל זמן שהאדם לא מבין למה הוא רוצה את הרצונות שלו, מה הסיבה, מאיפה הרצונות האלה מגיעים, אני רוצה ככה וככה, אבל למה אני רוצה את זה, מה הסיבה, לאיפה אני הולך, מה יש שם שאין פה? אוקיי, שם אני אהיה מרוצה, אוקיי, אבל למה שאני לא אהיה מרוצה כבר פה? מה הוא אותו דבר שיש שם שאין פה? מה יש שם שאין פה? בן אדם צריך לנסות להבין מה האמת, האם באמת שם זה יותר טוב מפה? האם באמת פה זה פחות טוב משם? אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. עכשיו, למה בן אדם חושב ששם יותר טוב מפה? כי אדם אומר, אבל את זה אני רוצה, שם אני רוצה להיות, פה אני לא רוצה להיות. בן אדם צריך לשאול את עצמו, אוקיי, אבל למה שם אני רוצה להיות ולא פה אני לא רוצה להיות? אני יכול להחליט, בן אדם צריך לשאול את עצמו, הרי לכאורה, אני יכול להחליט שעכשיו אני ארצה את מה שיש לי, וזהו, ולסגור את הסיפור, למה כל הזמן לרדוח? אוקיי, נגיד שאני חולה, נגיד שכואב לי, נגיד שהרע לי. אוקיי, אני יכול לרצות את זה, ובזה להיות מאושר, אותו מה אדם הכי מאושר בעולם. אם בן אדם רוצה את מה שיש לו, הוא הכי מאושר בעולם, אז למה באמת בן אדם לא רוצה את מה שיש לו? ובן אדם צריך להתבונן בדבר הזה ולנסות לגלות את השורש של הרצון שלו. בן אדם צריך לגלות מאיפה מגיעים הרצונות, מאיפה זה מגיע הרצונות.
ומי שיתבונן מספיק בדבר הזה, עוד פעם, צריך להתבונן בדבר הזה. ועכשיו אני אגיד את המה, אם בן אדם רוצה את מה שיש לו, הוא הכי מאושר בעולם, אז למה באמת בן אדם לא רוצה את מה שיש לו? ובן אדם צריך להתבונן בדבר הזה, ולנסות לגלות את השורש של הרצון שלו, ובן אדם צריך לגלות מאיפה מגיעים הרצונות, מאיפה זה מגיע הרצונות. ומי שיתבונן מספיק בדבר הזה, עוד פעם, צריך להתבונן בדבר הזה. ועכשיו אני אגיד את המסקנה, מי שיתבונן בדבר הזה, לאיזה מסקנה הוא יגיע? אבל הדרך, אתה צריך לעשות אותה לבד, הדרך של התבוננות. אני רק אמרתי את הדרך, הדרך זה השאלה, לשאול למה אני רוצה את הרצונות שלי, למה אני בכלל רוצה להרגיש טוב, למה אני בכלל חושב שדבר כלשהו זה טוב והדבר אחר זה רע. הרי בקלות אני יכול להגיד, הכל טוב, ובזה נסגור את הסיפור. הכי קל זה תגיד שהכל טוב, ובזה תרגיש טוב. לא, אני לא יכול להגיד שהכל טוב, כי את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה, אבל למה? למה את זה אתה רוצה ואת זה אתה לא רוצה? ומי שיתעמק בסוף בדבר הזה, אז קודם כל בדרך הוא יגלה שיש איזה משהו שגורם לו לרצות את הרצונות שלו, ואז גם התודעה, תפיסת האני של האדם תשתנה, ואז האדם עדיין ימשיך לשאול, כן, אבל למה אני רוצה את זה ולא אחרת? ואז בסופו של התהליך האדם יגיע לתפיסת אחדות. תפיסת אחדות פירושו תפיסה שאדם בשכל שלו יבין שמצד האמת הוא רוצה ולא רוצה זה אחד. ומצד אמת אין שום שאלה למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כי מצד אמת זה בכלל דבר אחד. וברגע שבן אדם מגיע בחוויה הזאת, מגיע ברמה השכלית שלו, ברמת התפיסה שלו, להבנה הזאת, ממילא הוא גם חווה את זה, ואז ממילא טוב לו. והרעיון הוא שברגע שבן אדם מגיע לנקודה הזאת, אז ממילא השכל והרגש חברים טובים אחד עם השני, כי אז בעצם האדם משתמש בדמיון שלו ובשכל שלו בצורה נכונה. כי השכל והדמיון צריכים להיות אחד, שלא יהיה אצל האדם הבדל בין שכל לדמיון. מה זאת אומרת? שאדם יצליח לדמיין, בהתחלה לדמיין שהכל אחד, לדמיין שאין הבדל, ואחר כך להצליח להכיל את זה כישות אחת בתוך השכל. זה נקרא שהשכל והדמיון מתחברים ביחד. הדמיון הכי מופרע בעולם, אם נבדוק מה הדבר הכי מדומיין בעולם, הכי מופרע בעולם, התיאוריה הכי מוזרה בעולם. התיאוריה הכי מוזרה בעולם זה להגיד שהכל אחד. כי איך אתה יכול להגיד שכל אחד? אתה לא רואה שזה דבר וזה היפוכו. אתה לא רואה שפה יש משהו ופה אין משהו. אתה לא רואה שפה זה אני רוצה וזה אני לא רוצה. מה זאת אומרת הכל אחד? אתה לא רואה שזה ימין וזה שמאל. אתה לא רואה שזה לפני וזה אחרי. הדבר הכי מוזר בעולם, הכי מופרך בעולם, כביכול, הוא להגיד שהכל אחד, ובשביל זה צריך דמיון מאוד מפותח, ואדם צריך לחבר את הדמיון ואת השכל שלו ביחד, ולנסות להגיע להשתוות שבשכל ובדמיון לא יהיה כבר חבר בשכל לדמיון, שבשניהם יהיה אחד. וברגע שבן אדם מגיע לנקודה הזאת, אז ורק אז, השכל והרגש של האדם נרגעים. כי השכל והרגש של האדם בשורשם ישות אחת, יש איזה פרספקטיבה אחת שבה אין הבדל בין השכל לבין רגש. כשאדם יודע את האמת לפי מה שהיא, השכל שלו מבין את האמת וגם הרגש שלו מרגיש את האמת. הנפרדות, ההבדל שבין השכל לבין הרגש, העניין, הסיבה שבגללה לפעמים האדם רוצה דבר אחד בשכל ורוצה דבר אחר ברגש, זה רק משום שהאדם רחוק מהאמת. האדם לא יודע מה האמת, אז השכל אומר דבר אחד והרגש אומר תקשיב, אבל זה לא מדויק, יש פה איזה רגש אחר. הרגש מרגיש שהשכל לא צודק. עוד פעם, כשהשכל לא צודק, הרגש מרגיש את זה. ואני אגיד גם אחרת, כשהרגש לא צודק, אז גם השכל מרגיש את זה. זאת אומרת, זה לא שכשהשכל לא צודק, אז הרגש מרגיש מה האמת. כי גם הרגש מה שהוא מרגיש זה לא האמת לאמיתה. כי אם מה שהרגש היה מרגיש זה היה האמת לאמיתה, אז גם השכל היה מסכים איתו. יש תפיסת מציאות אחת שבה אין הבדל בין שכל לרגש. אבל עד שהאדם מגיע לתפיסת המציאות הזאת, תמיד יהיה אצלו הבדל בין שכל לרגש. תמיד השכל יגיד דבר אחד, והרגש ירגיש דבר אחר. עכשיו, למרות שהאדם בחיים שלו חושב, כן, אבל יש הרבה דברים שהשכל והרגש שלי אומרים אותו דבר. אבל אף על פי כן, אם האדם מסתכל לתוכו, תמיד יש איזה דברים שהרגש והשכל לא מסכימים איתם. ואני אחדד עוד דבר, יש דבר שעליו הרגש אף פעם לא מסכים. מה לדוגמה? על האושר. לא משנה מה שיתנו לבן אדם, תמיד האדם מרגיש בתוכו שחסר לו משהו, ולא משנה מה שיתנו לבן אדם. בן אדם שידמיין שיש לו את כל העולם ומלואו, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו, תמיד ירגיש שחסר לו משהו, וגם אם יתנו לו את הכל, הוא תמיד ימשיך לרצות עוד רצונות. בן אדם, כל אחד ששב עם עצמו ויחשוב, האם הוא מסוגל לדמיין מציאות שבה אין לו שום רצון, שבה באמת הכל טוב ושאין לו שום רצון, ואדם צריך לשאול את עצמו, מהו אותו דבר שאם יהיה לי אותו, או שאם המציאות יהיה ככה, אני אפסיק לרצות. מה זה הדבר הזה? ואם בן אדם, כי אם הוא תפסיק לרצות, אז הכל מושלם. ואם בן אדם מתבונן על הדבר הזה, הוא יודע שאין שום מציאות בעולם שאם יהיה לו אותה, הוא יפסיק לרצות. אין מציאות.
מה שלא יהיה, אתה תמיד תמשיך לרצות. אוקיי, נעשה שלום בעולם, נעשה עולם יפה, אוקיי, עדיין ירצו רצונות, ירצו ככה וירצו ככה, ונעשה ככה, ירצו ככה, ונעשה ככה, ירצו ככה. תמיד האדם רוצה ורוצה ורוצה. השאלה היא למה? איפה הסיפור הזה נגמר? כי האדם הוא מלא, האדם כל הזמן רוצה ורוצה ורוצה, ואיפה הסוף של הרצון הזה? והעניין הוא שהסיבה שאדם כל הזמן רוצה, זה בגלל שאדם לא נמצא בנקודה של אמת. כי אם האדם היה בנקודה של האמת, שבה הכל טוב והכל אחד, האדם היה רוצה, אבל זה לא היה רצון נפרד מהמציאות, זה לא היה רצון לשנות את המציאות כל הזמן, זה לא היה רצון שנובע מאיזה דיכאון פנימי שאדם אף פעם אין לו, האדם אף פעם לא חווה סיפוק ולא חווה סיבות רצון מהמציאות. והרעיון הוא שכל זמן שהאדם לא יגיע לתפיסת מציאות שבה הכל טוב, הוא תמיד ימשיך לרצות. ותפיסת המציאות הזאת צריכה לקרות בשכל. כי אם בשכל של האדם אומר, זה טוב וזה רע, אז הרגש ימשיך להציק לו ולהגיד לו, תקשיב, אני מרגיש שחסר לי משהו, אני מרגיש שאני לא מאושר, אני מרגיש שאני מחפש את האושר. אבל אם השכל של האדם יצליח להתחבר לרגש, יצליח להתחבר לדמיון, יצליח להתחבר למה שנקרא אצל האדם מעבר לשכל, זה לא מעבר לשכל, זה שכל מוחלט, רק האדם לא תופס את זה, אבל אם האדם בשכל שלו, לא בדמיון, אם האדם בשכל שלו, קודם כל האדם צריך לדמיין שהכל אחד, אחר כך לנסות להכניס את זה לתוך השכל, לנסות להבין בחרבה השכלית, שבאמת מצד אמת, למרות שהדברים נפרדים, אף על פי כן הם גם אחד. ואני אחדד, לא שהכל אחד, אלא שהם גם נפרדים וגם אחד בו זמנית, זה נקרא אחד. כי אנחנו לא מתכחשים לכך שיש עולם, ולא מתכחשים לכך שיש אני ולא אני, ולא מתכחש לכך שיש רוצה ולא רוצה. אבל צריך להבין שבו זמנית, למרות שיש נפרדות, אף על פי כן זה אחד ממש. ואז זה שלמות השכל, כשהשכל מתחבר לפרספקטיבה של השכל, של השכל הגדול יותר או לשורש שלו, שזה הסברנו בפעם אחרת. והראינו שרק אז הרגש של האדם, הרגש של האדם ירגע, כי את הרגש אי אפשר לרמות. לא משנה מה שאדם יעשה בחיים, תמיד הוא ירגיש רע, סוף פסוק נקודה. וגם אם האדם ירגיש מאושר, הוא תמיד ירגיש שחסר לו משהו. גם בן אדם שזוכה בלוטו, תוך כדי שהוא זוכה בלוטו, תוך כדי שהוא סופר את השטרות של הכסף, בתוך תוכו כבר מתחיל להרגיש רע, אולי אני אאבד את הכסף, אולי יקרה לי משהו, אולי הכסף הזה לא יעזור לי, אולי אני רוצה משהו שהכסף הזה לא ייתן לי, כל דבר ודבר בעולם, לא משנה מה. תמיד שיש אותו לבן אדם, תמיד אדם מרגיש חסר לי משהו. תמיד אדם מרגיש שחסר לו משהו, וזה, אבל הסיבה היא, כי האדם עדיין לא קלט שהכל זה אותו דבר, האדם עדיין לא קלט שהכל טוב איך שהוא. ולמה האדם לא קולט שהכל טוב איך שהוא? בגלל, וזה עונה לשאלה, למה בן אדם לא יכול להגיד אני ארצה את הכל וזהו? כי השכל של האדם לא מאפשר לו להבין שהכל אחד. בן אדם אומר, מה זאת אומרת? אבל את זה אני רוצה, ואת זה אני לא רוצה, זה דבר אחד. וזה דבר אחר, מה פתאום שאני אגיד שהם אחד? וחוסר היכולת השכלית של האדם לתפוס ששני דברים עם דבר אחד, או ששני ההפכים עם דבר אחד, חוסר היכולת הזאת, היא בעצם אומרת שהשכל של האדם לא תקין, או לא תקין בשלמות. וכשהשכל של האדם לא תקין בשלמות, אז אומר לה גם הרגש של האדם ימשיך להציג לו פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם אחרי פעם, ותמיד יגיד לו, אתה לא מאושר, אתה לא מאושר, תחפש את האושר, אתה רוצה יותר טוב, אתה רוצה יותר טוב, אתה רוצה יותר טוב. עד שהאדם יגיע לתובנה להבין שבאמת הכל אחד, בן אדם יתבונן מספיק טוב בעולם, בסופו של דבר הוא יבין שהכל אחד. ואז, רק אז, השכל והרגש יתאחדו. וכשיש לאדם ברמה הפרקטית, כשיש לאדם שאלה מה לעשות, ככה או ככה, והשכל אומר לו דבר אחד, והרגש אומר לו דבר אחד, קודם כל מי שרוצה טריק מהיר, האדם צריך להבין שמצד אמת אין הבדל בין לעשות ככה או ככה, וזה פתרנו בכלל את השאלה שלה אם לעשות ככה או ככה, פשוט תבין ששניהם טובים באותו מידה. זה הטריק המהיר. עכשיו הדרך היותר ארוכה כדי להבין, כדי לחוות את האחדות שיש בכל דבר. ושאני דרך אגב, כשאני אומר שהכל אחד, אני מתכוון לומר שגם להגיד שזה יותר טוב, זה בדיוק כמו להגיד שזה יותר טוב. זאת אומרת, זה לא שבהכרח להגיד שכל אחד, זה לא בהכרח להגיד ששניהם שווים. גם להגיד שאין הבדל בין להגיד שזה יותר טוב לבין להגיד שזה יותר טוב, זה גם כן יקרה כל אחד. הרבה של בינם צריך להבין שגם אם הוא אומר שזה יותר טוב, וגם אם הוא אומר שזה יותר טוב, שניהם טובים באותו מידה. והדרך של האדם להגיע לאיזון בין השכל לבין הרגש, זה על ידי שהוא מחפש את האמת, שהוא בכל דבר שואל את עצמו, מה האמת? האם זה באמת כך? האם זה באמת אחרת? האם מה שאני בטוח שאני רוצה? האם זה בכלל בן אדם שיש לו איזה ספק? מה אני צריך לשאול את עצמו? רגע אחד, מה האמת? זה באמת אני צריך את הדבר הזה? באמת אני רוצה את הדבר הזה? אבל מה הסיבה בכלל שאני רוצה את הדבר הזה? מאיפה בא לי בכלל הרצון לדבר הזה? בן אדם פשוט צריך לחקור ולהתבונן ולהתבונן עד שבסופו של דבר, והדגש, צריך לזכור אותו, הדגש זה על המילה אמת. כשיש קונפליקט, הדרך לפתור קונפליקט זה על ידי אמת. כי האמת היא ניטרלית. יש אמת, ומי שלא יודע את האמת מתחיל לריב. שני אנשים מתחילים לריב, ככה או ככה, ככה או ככה.
אבל מהפרספקטיבה של אמת אין מריבה, כי יש אמת אחת. האמת האובייקטיבית, והאדם צריך פשוט תמיד לשאול את עצמו מה האמת, האם אני משוחד, האם אני מרמה את עצמי, האם אני משחרר את עצמי, תמיד לשאול מה האמת. ועל ידי זה שאדם תמיד מחפש את האמת, על ידי זה גם השכל שלו תופס את המציאות בצורה יותר נכונה, ואז הרגש מסכים עם כל מה שהשכל חושב, ואז האדם מגיע לאחדות שבה באמת הכל טוב, ואז גם הרגש וגם השכל מרגישים טוב באמת כישות אחת ממש. ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.